קוראים לי רן רובינשטיין, אני בן 26, אני גר בהוד השרון, ואני סטודנט שנה ג' פה בפקולטה למשפטים בתל אביב. בסופו של דבר, כשהחלטתי עם עצמי שאני רוצה ללמוד משפטים, הגעתי עם מסקנה שאם אני רוצה להצליח בחיים האלה, אני צריך ללכת למקום הכי טוב שאפשר ללמוד משפטים, והגעתי עם מסקנה שזה כנראה בתל אביב, הפסיכומטרי הראשון שלי. לא הספיק כדי להגיע לכאן, הייתי צריך לעשות עוד אחד. בסופו של דבר, עשיתי, התקבלתי, ואני רואה שאני נמצא עם החבר'ה ברמות הכי גבוהות שיש. באמת, אנשים חושבים, אנשים חריפים, אנשים חדים מאוד, אנשים כיפים. אתה יושב עם אנשים באמת ברמה. אתה רואה את זה כשאתה עובד איתם, כשאתה מכין איתם עבודות. אתה רואה את זה בשיעורים, אתה רואה את זה שאלות אם שואלים את המרצים. וזה הרגשה טובה. אתה לא... אתה שוחה עם הקרישים, אתה בין העריות. זה מה שהפקולטה הזאת בשבילי לפחות. בשנה השנייה שלי בפקולטה השתתפתי בתוכנית שנקראת נבואת משפט, שזה תוכנית שסטודנטים מלמדים תלמידים בחטיבות ביניים ובתיכונים, מעבירים להם סדנאות על משפטים, משפט פלילי, משפט ציבורי. התנדבתי בפרויקט הלב, התנועה למלחמה בעוני ובית הדין לעבודה, ובשנה הזאת, לדעתי, אני עושה את הפרויקט המורכב ביותר, שזה באמת הקליניקה המשפטית. יעברו כמה וכמה שנים, אבל אין לי ספק שמישהי מימיני ומשמאלי יגיע מאוד רחוק. אני מקווה שזה מעיד משהו עליי, אני מקווה, אני מצפה. אני יודע שאני צריך לעבוד קשה בשביל זה, ואני אמשיך לעבוד קשה בשביל זה. והקריירה מתחילה עכשיו, מבחירת האופציה הנכונה, וכנראה שזו האופציה הנכונה.